אם את או אתה רוצים להתפרנס ממה שאתם אוהבים לעשות, הקשיבו טוב לדבר הבא. יהודה גרובייס ואביעד לוי מאחדים כוחות ומגישים לכם את הקורס הכי מקצועי שהכרתם בצילום והפקת וידאו לציבור הדתי והחרדי. יהודה גרובייס, במאי, חלוץ הקולנוע החרדי, הפיק למעלה מ-90 סרטים. אביעד לוי, מנהל בית הפקות ומרצה בכיר לצילום ומדיה במכללות רבות, בהן פרוג, סיור מוחות ועוד. עכשיו, במחיר הזדמנות נדיר. לפרטים ומפגש היכרות ללא התחייבות, חייגו 052-5532-418.